תקשיבו טוב, מתחילות הסיירות, גרעין פשוט רמה מעל, גרעין כמל, תבואו! קריית מלאכי נדירה, כל יום פה הוא אווירה, אנשים חמים בשפע יש, מה כבר עוד צריך לבקש, דירות רמה מעל, 4 קומות עולות בקל, לפנות הרנה, אין וואו, איך זכינו, איזה מזל. אני מכירה את הקריה, ולא היא לא כזאת גדולה, אבל בכל פינה יש פיצה גידה ומאפייה, בשירות הכל אוכלת, כל אחת פה מטורפת, אוהבות הכל ובגדול. תקשיבו טוב, מתחילות הסיירות, גרעין פשוט רמה מעל, גרעין כמל. תקשיבו טוב, כל אחת פה נהנת, what you give is what you get, לא לדאוג. יש לנו חושב של קלים, בקריה, ולמנהלית פשוט חוויה, ולנו מנהלית וגנים, מקסימום הישגים, את ציון, הראל, אלי כהן, את ישראל, לגרעין כזה, אין אחד שלא מתפלל. אני מכירה את הקריה, ולא היא לא כזאת גדולה, אבל בכל פינה יש פיצה גידה ומאפייה, בשירות הכל אוכלת, כל אחת פה מטורפת, אוהבות הכל ובגדול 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 ובגדול. תקשיבו טוב, מתחילות הסיירות, גרעין פשוט רמה מעל, גרעין כמל. תקשיבו טוב, כל אחת פה נהנת, what you give is what you get, לא לדאוג. היי, תעצרו הכל. לא סיימנו. אם את מחפשת גרעין תרימי את היד, יש לי פה אחד ממש מיוחד, מכירה ברחוב כמעט כל אחד, יכול להיות שאני קצת מיוחד. אם את מחפשת מקום חבר אוהב, בגרעין כמל קל להתאהב, תראה אנשים שנותנים ללב, אם תראו אוהבת להסתובב. גרעין כמל! הגרעין המשאבת! איזה גרעין! תקשיבו טוב, זה הרגע להירשם, עוד שנייה כל דחוס, איזה פספוס. תקשיבו טוב, אין אחת שלא סוגרת, קומנטים, אינסטוגרייט, לא לדאוג.